שאלת המילניום, איך שולטים על כעסים? הפתיל שלי קצר. אז כן, חושבים שהם גלגול של דינמיט? אז הפתיל שלו קצר. אתה יודע, אתה עוד לא מדליק, זה כבר מתפוצץ. כאילו יש כאלה שלהם עוד פתיל, זה יש זמן, אבל זה אין לו השעיה בכלל. זה איך שאתה נוגע, זה פיצוץ. איך משתלטים על כעסים? ריבונו של... אני עצבני, אני עצבני. מה, אתה לא מבין? אני עצבני, אני נולדתי עצבני. קודם כל לגלות לכל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, לכל אחד יש את החסרונות שלו, ויחנו בחסרות, כל אחד יש לו חסר מלידה. אין אדם מושלם. מי שמושלם, או נמצא למעלה או בהר הזיתים, שתי מקומות יש לו להיות. פה אין מה לעשות למושלמים, העולם הזה זה עולם למחרבטים. אתם יודעים, פה זה מוסך. כל המקולקלים נמצאים במוסך הזה כדי לתקן. אז כל מי שבא ומספר לי סיפורים שהוא לא טוב, ומה לעשות, ככה נולדתי, אז אתם יודעים מה? אתם יודעים מה? בן אדם שהילד שלו חלילה נולד לא מרגיש טוב, אז שישאיר אותו ככה, כי הוא נולד ככה, אז שישאיר אותו ככה, שימות חס ושלום, ככה? הוא ייגע אותו לרופא, והוא יעשה הכל כדי להציל את הבן שלו. דעו לכם רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו שנולד, נולד דפקט. מחרבת מדאורייתא ומדרבנן, בלשון התורה קוראים לזה עיר פרא אדם יוולד. אתה יודע איך נולדת? כמו עיר פרא, ראית פעם עיר? ופראי? זהו זה, זה ככה אתה נולדת. תכונות האדם מלידה הן לא טובות. מי פחות ומי יותר זה נכון, אבל חסרונות יש לכל בן אדם. נולדת חסר? כביכול בא הקדוש ברוך הוא ואומר לאדם, נעשה אדם. אני ואתה ביחד נעשה אדם. דע לך, אני בראתי אותך, עכשיו אתה תשלים את עצמך. ראיתי מודעות ברחוב. בוא להשתלם. וואה, בוא להשתלם. אחים יקרים, התורה קוראה לכולנו, בואו להשתלם, לא בואו להצטלם. בואו להשתלם. תשלים את עצמך, בורא עולם ברא אותך לא מושלם. והראיה, איך נולדת? מעול או לא מעול? עם עורלה. עם עורלה, כולך מתונף, אתם יודעים מה זה עורלה, איזה טומאה יש עליה, בר מינן. מה כשמך אמר לך, שמע. אני בראתי אותך לא מושלם, אתה ואני נעשה אדם. אני בראתי, אתה תיצור את ההשלמה. יש מדרש. פעם בא טורנוסרופוס הרשע. שמעתם פעם את השם הזה? זה גלגול של טרנספורמטור. טורנוסרופוס. ככה קראו לו. רק להגיד את השם שלו צריך לאכול 4 קילו דג מלוח. טורנוסרופוס הרשע. מה הוא היה? רשע מרושע, גוי. הוא בא לרבי עקיבא. פעם, שהחז"ל מביאים רשעים של פעם, הם היו רשעים עם טעם. מה זה רשעים עם טעם? כשהם היו שואלים שאלות, זה שאלות עם משקל. היום אנשים שואלים אותך שאלות מטופשות. זה לא... למה אני שומע דיבורים ואני לא שומע את עצמי? לא הבנתי. מי מדבר? אני לא שומע כלום. טורנוסרופוס רבותיי היה רשע, והרשעים של פעם היה להם ידיעות, יודעים תורה. היום אומרים לך זה כופר. זה לא כופר, זה טמבל. כופר. כופר זה אחד שבא למשפט, אומר לו השופט, אתה מודה בהאשמות המיוחסות לך? הוא אומר לא. אתה יודע במה אתה מואשם? לא. זה אשפוז. זה לא כופר, זה מטומטם. כופר זה אחד יודע את ההאשמות. והוא יודע, תשמע, אדוני השופט, נכון, אבל לפי סעיף 42-66, כך וכך וכך, הוא יודע מה לענות, מה לתרץ, מה להקשות, אז בא איזה עורך דין, גם אם הוא לא יודע לדבר, אז העורך דין משקר בשבילו, מה שנקרא, הוא עושה את העבודה, הכל בסדר. מה אתה רוצה? יש פה מישהו שעשה את העבודה בשבילך. כופר זה אחד שיודע את האשמות המיוחסות לו. דעו לכם, רבותיי, כשאני מדבר על מציאות, של כופר, פירושו של דבר, הוא יודע מה התורה רוצה, מה התורה אומרת, הוא יודע פסוקים, הוא מקשה מתוך התורה. זה היו הכופרים של פעם. היום זה כופר? אתה יודע משהו מהחיים שלך, אתה שואל אותו בתורה, הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע כלום, זה לא כופר. מה טורנוסרופוס הרשע ושואל את רבי עקיבא, תגיד לי, אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא אוהב את העניים, הוא לא אוהב את העניים. הוא אומר לו, הוא אוהב את העניים. אמר לו, אז למה הוא ברא אותם עניים? ואם הוא ברא אותם עניים, אז למה עשירים נותנים להם כסף? והקדוש ברוך הוא הרי ברא אותם עניים שיהיו עניים. אתה עובר על מצוות המלך. שאלה שנייה שאני לא מבין, אומר לו טורנוסרופוס הרשע, תגיד לי, מעשיו של מי יותר גדולים? של הקדוש ברוך הוא או של בן אדם?
מה כל אחד היה מאיתנו עונה? בטח מעשיו של הקדוש ברוך הוא. מה רבי עקיבא עונה לו? מעשיו של בשר ודם גדולים משל הקדוש ברוך הוא. מה אתה אומר כזה דבר? בוא לא אני אראה לך. רבי עקיבא כבר הבין ארבע צעדים קדימה, מה הוא רוצה לישון. אמר לו מה? אמר לו אני רוצה לישון אותך, תגיד לי. יש לך בבית אוכל? אומר לו כן. איך? אמר לו מה זאת אומרת? אני אוכל לחם, יש חיטה, טוחנים אותה, עושים קמח. אמר לו תגיד לי למה אתה לא אוכל חיטה? אומר לו מה אני חמור? קודם כל כן, אבל כן, ודאי שהוא לא יגיד לו את זה, כן, אתה נסוס הרשע היה. כן, אמר לו, למה אתה לא אוכל חיטה? אמר לו, אני לא חמור. אמר לו, אז מה אתה עושה? אמר לו, אני טוחן את החיטה, עושה קמח, עושה לחם. אמרת לו, ראית? הקדוש ברוך הוא ברא חיטה, אתה לא יכול לאכול חיטה. מי משלים את החיטה להיות לחם? האדם. תגיד לי, עוד. מה אתה לובש? אמר לו, מה אני לובש? בגדים. אמר לו, מאיפה הבגדים? אמר לו, זה מהעיזים, אתה לוקח, עושה צמר, עושה חוטים, ולובש, בוא תגיד לי, צמר אתה לובש, או שאתה הופך את זה לחוטים, ולזה, ומזה ותופר. אמר לו, אז מעשיו של מי יותר גדולים, תגיד לי, של הקדוש ברוך הוא שעשה צמר, או האדם שיצר בגד? אמר לו, אמר לו רבי עקיבא, ודע לך, הוא רצה לשאול אותו, אומר המדרש, איך זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ברא אדם, עם ברית ואתם מורידים לו, עם אורלה ואתם מורידים לו את האורלה. הרי הקדוש ברוך הוא עשה את האדם עם אורלה, שישאר עם אורלה. אמר לו, לא. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם חסר, כדי שישלים אותו האדם. רבותיי, דעו לכם, נולדנו חסרים בברית. הלו, יש לך אורלה, כמו שיש אורלת, אורלה בעבר המילה, שצריך לפרוע ולגלות את העטרה. והזוהר הקדוש אומר שלפני שמלאים את הילד כתוב לו על עבר המילה שד, שין דלד, ועל ידי שמורידים את האורלה, מי שלא יודע מה זה אורלה, זה בסך הכל אור שחופה את האתרה, מושך אותה המועל למעלה, שם, יש כאלה שמים מגן, חותך, ואז הוא מקפל, ואז הוא מגלה את האתרה, ואז מתגלה את האתרה, והאתרה הזאת אומר הזוהר הקדוש שיש עליה אות יוד, ביחד יש לנו שם שין דלד יוד, שם שדי בבשר של כל יהודי כמו מזוזה. דע לך, השלמות של היהודי על ידי הסרת האורלה. רבותיי, יש אורלה במילה ויש אורלת הלב. יש גם אורלה בלב של כל יהודי ויהודי. איך כתוב בפסוק? ומלתם את אורלת לבבכם ועורפכם לא תקשו עוד. יש לנו אורלה בלב. רבותיי, יש לנו לב אבן. יש לנו בתוך הלב משהו שחוסם אותנו. משהו שהופך אותנו להיות חס ושלום רעים, להיות אנשים לא טובים, להיות אנשים כועסים, להיות אנשים נוטרי איבה, כעס, מה לא, מה לא, מה לא, כל הרע שאתם רואים בעולם רעותיי מתחיל מפה, מהלב הרע הזה. בשביל זה תראו שאנחנו עושים וידוי, על מה אנחנו דופקים? על הלב, ארבע אצבעות מתחת לדד, אומר רבנו שחי זה המקום, אשמנו, בגדנו, גזלנו, כלומר אתה גרמת לי. מה חשבת? שנולדת מושלם? לא, לא חמוד שלי. האדם לא נולד מושלם, האדם נולד חסר. וכשהאדם נולד חסר, עליו מוטל להשלים את עצמו. מי שבא ואומר נולדתי ככה, הוא מדבר שטויות, כי כולנו נולדנו ככה. רבותיי, אם נגיד נולדנו ככה, אפשר לקחת את כל התורה ולשים בגניזה. כי מה התורה תובעת ממני? נולדתי גנב. אני נולדתי קלפטומן. אני הולך, עושה נטילת ידיים בדרך, ומה אתה רוצה ממני? הלו, נולדת כפרן. רבותיי, אדם נולד כופר. אתם יודעים מה זה אדם נולד כופר? נולד כופר בבורא, כופר בכל דבר. אדם אוהב לכפור. לא עשיתי, שימו לב, ילדים קטנים, מה הטבע שלהם? זה לא אני, זה לא אני, כל הכיתה זה לא אני. מעניין, זה נהיה לבד. אף אחד לא עשה, אתם יודעים איך אומרים, הכישלון הוא יתום, ועל ההצלחה יש המון המון אבות. כל אחד אומר, הצלחה זה בזכותי, אם לא הייתי פה זה לא היה. אבל הכישלון יתום, מי השם? לא אני. מי יצא? זה רוח רעה הייתה בחדר. הרוח הרעה זה אתה. אנחנו צריכים ללמוד, לתקן, בשביל זה באה התורה ומלמד את האדם איך לחיות, מה לא לעשות כדי לא להיות רע. אדם לא מבין שאדם נמשך אחרי פעולות נמשכים הלבבות.
הפעולות שלך גורמות לך לפעול כמו שאתה פועל. לפעול כמו שאתה פועל. אדם נוח לו, יש דבר שנקרא נגיעות אישיות לאדם. מה זה נגיעות? נגיעות פירושו של דבר שאני נוגע בדבר. מה זה נוגע בדבר? קחו דוגמה. כל אמא שיבוא יספר לה שהבן שלה עשה משהו, ישר תתגונן ותגיד, זה לא יכול להיות, זה לא הבן שלי. זה לא הבן שלי. כל דבר שקרוב אליך, זה לא אני, זה לא הבן שלי. מה פתאום, זה לא מאצלנו, זה מהשכנים. תמיד קודם כל יש את ההתגוננות הזאת שזה לא אני. האדם לא אוהב להיות השם. האדם לא אוהב להודות. האדם אוהב לצעוק, לכעוס, להיות תמיד איך החבר'ה אומרים? ההגנה הכי טובה זה ההתקפה. לא תמיד זה מדויק. לא תמיד זה מדויק. אנשים מתקיפים כדי להגן על עצמם, וזה שקר, הם יודעים שהם לא בסדר, והם מתקיפים כדי שירדו מהם. אבל מי שגבר, הגיבור יודע איזה הוא גיבור המתגבר על יצרו, כן? איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. הגיבור יודע להגיד, אתה צודק, טעות שלי, סליחה, טעיתי. זה גיבור. הגיבור זה לא המתקיף. הגיבור זה לא המכה. הגיבור זה לא אותו אחד שכולם מפחדים ממנו. מי שמפחדים ממנו זה אדם רע. אני לא מדבר על פחד, סוג של פחד של יראת כבוד. אני מדבר שאדם שמפחדים ממנו בגלל שהוא רודן, כי הוא רע, כי הוא צורח, כי הוא מטיל חיטתו על אנשים, מטיל פחד, אימה. לא משנה אם אתה אבי משפחה ואתה מטיל אימה על המשפחה שלך. לא משנה אם אתה עובד מעביד, אתה מטיל אימה על הפועלים שלך. לא משנה מי אתה. אם אתה גר בבניין, אתה מטיל אימה על השכנים שלך. תדע לך, אתה אדם רע. תדע לך שאתה אדם רע. כי אנשים שהולכים מפוחדים, אחד העבירות הגדולות שחזל אומרים שהקדוש ברוך הוא תובע את האדם זה, המטיל חיטתו בארץ חיים. אנשים מפחדים ממנו. מה אתה מפחיד אנשים? מה אתה מהלך אימים? מה קרה? מה אתה משתגע? הלו, תהיה לעולם, יהיה אדם! תהיה בן אדם, אחר כך יהיה שמיים, אבל בן אדם תהיה! אדם טוב זה אדם שכולם אוהבים לעמוד לידו, לשבת לצידו, לדבר איתו, הוא מחייך, אפשר להחליף איתו מילים, אפשר להתייעץ איתו, אפשר להישען עליו, אפשר לקבל ממנו עצה, אפשר לקבל ממנו חיוך, טפיחה על השכם, אפשר לקבל ממנו עידוד בעיתות... יש כאלה, השם יצילנו. אני לא, עוד פעם, אני לא מאשים אותם, הם אף פעם לא עבדו על עצמם, והם לא מאמינים שאפשר לעבוד. הם לא מאמינים שאפשר לעבוד. הוא אומר, ככה אני, רבותיי, יש אנשים ברחוב מלא, טונות, אם זה לא הרוב אפילו, שבטוחים שאם זה אני, זה אני, אין מה לעשות. מה לעשות? אני עצבני. מה לעשות? אני כעסן. מה לעשות? אני מטורף בראש, אני קרימינל, אתה צריך להכיר אותי. לא רוצה להכיר אחד כמוך. לא רוצה להכיר אחד כמוך, לא רוצה להיות לידך. מסכנה האישה שלצדך, מסכנים הילדים שלך. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? עכשיו התחלת לדבר. רבותיי, יש אנשים שלא מאמינים שיש טיפול לכעסים. תטפל בעצמך, תטפל בעצמך. יש אנשים שצריכים ללכת לפסיכולוג, לפסיכיאטר, ללא יודע מה, לכל מיני קאוצ'ר, מאוצ'ר, פאוצ'ר. אח שלי. יש טיפול אחד הכי מטורף בעולם ששום קאוצ'ר לא יכול להגיע אליו. אתה יודע מה הוא? מי שישב וילמד מוסר בצורה רצינית על מידת הכעס, על כל מידה שאתה רוצה לעבוד. תפסת את מידת הכעס ואתה עובד עליה, ואתה קורא כמה היא מגונה. מה חזל אמרו עליה? מה זה המידה הנוראה הזאת? ואתה מתחיל לעבוד, עבודיי, אנשים לא יאמינו. לא יאמינו לתוצאות. אני, יש לי עדויות, בלי סוף. אני, יש לי תלמידים שהיו מטורפים על כל המוח שלהם. ולא רק אני, כל אחד שמתעסק עם בעלי תשובה. אתה רואה אותם היום, הם בעצמם לא מאמינים שהם פעם היו כאלה. הם לא מאמינים על עצמם שהם היו כאלה. הם היו רעים וחטאים, היו אנשים אכזריים בטבעם. איך זה השתנה? קודם כל, אגלה לכם סוד. יש דבר חיצוני גם, אתה יודע מהו? מי שאוכל מאכלות טרפות, תכניס לראש חטוב. מחלה נבלות, טרפות. מאכלים אסורים, דע לך, תרצה, לא תרצה, אתה נהיה רע, אכזר, תרצה או לא תרצה. כלל ברזל. מאכלות אסורות כותב בעל התניא. אתם יודעים למה נקרא מאכלות אסורות?
למה קוראים למאכלות אסורות? תקרא מאכלי טרפה, מאכלי נבלה. אומר אסורות, דע לך, אומר בעל התניא, אין עבירה, תקשיבו טוב, אין עבירה יותר משחיתה את הנפש בעולם ממאכלות אסורות. ולמה? אומר, בגלל זה קוראים להם אסורות, כי הן אסורות וקשורות בחבלי הסדרה האחרה. כל מה שאתה מכניס לגוף שלך, זה מכניס טומאה, זה אותם אותך בלב. אתה לא מסוגל לשמוע תורה, אתה לא מסוגל לקבל הערה מתפילה. אתה מתפלל, אתה לא מבין, אנשים מתלהבים מתפילה, ואתה אומר, לא מבין, עומדים פה ליד הרשבי, מתפללים, אני עומד פה, מרגיש בלוק. אתה צודק, אתה גלגול של איטונג. אתה אכלת זבל, והמוח שלך נהיה מלא אטימות, נסגר לך הראש. אני אשאל אתכם שאלה, אני אקח עכשיו את השמשה הזאת, כן, פה למעלה, וחודר מפה שמש, נכון? מה השמש? ואני לקחתי עכשיו פיח, וכיסיתי את כל השמשה. ייכנס שמש או לא תיכנס שמש? יש שמש או אין שמש? שמע, אין שמש. מה זה אין שמש? איפה היא הלכה? נסע לתל אביב. שמש באה, שהוא באה שמש, וזרח השמש, הוא באה שמש. שמש באה, שמש זורחת, שמש שוקעת. השמש נמצאת. פה יש אטימות. אנשים אומרים, אין אלוהים! יש, הוא לא הגיע אליך. אתה אטום, אתה סתום, אתה מטומטם. מי שלא מבין מה פירוש את המילה מטומטם, מטומטם זה אטום, סתום. משזה כתוב על מאכלות אסורות בתורה, עבירה מטמטמת ליבו של אדם, וזה נאמר, ונטמטם בם, אל תקרא ונטמטם בם, אלא ונטמטם בם, תהיו חס ושלום מטומטמים. האדם נאטם מתפילה, האדם נאטם מאמונה, האדם נאטם מכל דבר, והאדם נהיה אכזר, כי מי שאוכל מאכלות אסורות, הוא מקבל תפעים אכזרים של בעלי החיים. שימו לב, התורה לא התירה לאכול על בעלי חיים, כל העדינים, כל המעדינים, אוכלי עשב. אין שום בעל חיים טורף שמותר באכילה, לא תמצא. אין. אתה יודע למה? כי זה מוליד טבע אכזר באדם. הלו, תדע לך, מי שאוכל מאכלים כשרים, קודם כל הנפש שלו זכה לקבל תורה, זכה ולקבל אור השם. החסימה איננה. אור השם משפיע עליו בצורה ברורה. האדם הזה מאושר מתפילה. אותו מתפלל, אתה רואה חי. חי, תראו אותו נהנה מלימוד תורה, אתה אומר אותו נהנה משבת, תראו אותו חי את הקדוש ברוך הוא, חי את התורה. אחים יקרים, דעו לכם, יש עבודה, יש עבודה להקפיד על מאכלות כשרים, לא לאכול מאכלות של אוכל שלא ירקות ופירות שלא מעוסרים, לא לאכול עורלה, אנשים לא מבינים מה זה, זה בר מינן. אתה אוכל פרי שלא גבר עליו 4 שנים, שנות אורלה, אלו, אתה לא מבין מה אתה עושה לעצמך, אורלה אסורה אפילו בהנאה. זה עושה צרות צרורות. צריך להסיר את אורלת הלב. איך מסירים את אורלת הלב, כמו שאמרנו? קודם כל תימנע מדברים שאותמים את הלב. דבר שני, תוריד את האורלה. איך מורידים את האורלה? עם הרבה תפילה, עם הרבה לימוד. מהמקורות. יש ספרי מוסר, אדם יושב לומד על הכעס, מבין כמה הכעס הוא מגונה, כמה מידת הכעס היא נוראה. כל מי שכועס, אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. כל הכועס כל מיני גיהנם שולטים בו. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. כל הכועס היא בידוע שעוונותיו מרובים מזכויותיו. וכן על זה הדרך, רבותיי, דברים נוראים נאמרו בגנות הכעס. אדם שלומד ומבין מה זה כעס, זוהר הקדוש. אומר, הזוהר הקדוש דע לך. על הפסוק, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו, כי במה נחשבו. אומר הזוהר הקדוש, תקשיבו טוב, תראו כמה זה מפחיד לכעוס. אומר הזוהר הקדוש, תראה, חידלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו. חידחדלו לכם מהאדם כזה שהחליף את הנשמה בגלל אפו. אפו זה כעסו, נכון? חרון אף. אומר הזוהר הקדוש, אדם שכועס, מביא לרעיון. מחליפים לו את הנשמה הטובה שיש לו בנשמה אחרת, בנשמה פחותה. אתם מבינים מה שזה? מחליפים לו את הנשמה בנשמה אחרת. אומר הזוהר הקדוש, חידלי לכם מן האדם אשר נשמע פה, כי במה נחשב הוא, כי במה נחשב הוא ודאי, במה זה עבודה זרה. והלוואי, אומר הזוהר הקדוש, שבתשובה שלמה וגדולה יחזירו לו את אותה נשמה שהייתה בקרבו בתחילה. אתם שומעים מה שזה? ואדם חושב, תסתכלו על הפרשיות של התורה, תסתכלו על יוסף ואחיו, תסתכלו רבותיי מה נקרא מלך. אנשים אומרים מלך, מה זה מלך? מי ששמו לו גלימה. אני אחשוורוש וכתר על הראש, זהו? גם חור בראש, מה כתר על הראש? מה זה מלך?
מלך זה אחד שמה? שמה? שהלבישו אותו בבגדים? תגידו לי, מה נלבש עכשיו בגדים של, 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 של קונג פו ואני אקבל את החגורות הכי טובות בעולם? אז אני באמת יודע להרביץ ככה? לא. אני אלבש בגדים של רופא מנתח ועשים לי פה את כל העיתורים. אני אוכל לנתח? כן, אני לנתח תמיד יכול. השאלה מה יהיה עם החולה? לא בעיה לנתח, לקחת סכין לפתוח זה. אבל כן, לנתח לא בעיה, השאלה מה יצא משם. אם אני אלבש בגדים של טבח, אני אוכל לבשל? כן, השאלה מה יצא משם. מי שאוכל את האוכל הזה, מובטח לו שהוא בן עולם הבא, יכול להיות עוד היום, יקחו אותו. אתה מבין על מה אני מדבר? בסדר. אני שומע, זה בסדר. אבל צריכים לדעת, רבותיי, יסוד גדול. צריכים לדעת יסוד גדול. כשאני רוצה להצליח במשהו, אני צריך להשקיע את כל כולי. מי שבאמת רוצה להיות טבח, מי שרוצה באמת להיות רופא, הלו, תלמד, תדע, תשקיע, תצליח. אין דבר כזה, אני לא יכול, יש אני לא רוצה. מלך זה לא אחד שלובש בגדים. מלך זה ראשי תיבות מוח, לב, כבד. אתם יודעים מה זה שלושת האיברים הללו? המוח זה המטכ"ל, הוראות מטכ"ל, פה נותנים הוראות, פה חושבים. פה חושבים מה לעשות שלא תמיד הלב מקבל את מה שהמוח אומר. המוח אומר דברים נכונים. לא! אסור! הלב אומר, זאת אותך, אתה אלא שתוק, שתוק, בבל את המוח, מה אסור? תן ליהנות עכשיו, חיים פעם אחת, מה אתה קשקש? תן ליהנות. זה המוח אומר והלב לא מקבל. רבותיי, ידעו לכם, מוח זה דבר שנותן פקודות, אבל בדרך כלל הלב לא מקבל אותו. הרמב״ם אומר, באדם יש מורגשות ומושכלות. מורגשות זה רגשות, רגשות זה לב. אנחנו עובדים הרבה לפי רגש. יא, איזה אוכל. יו, אני חייב לאכול את זה. מה, המוח אומר לך, זה כשר? זה כשר? כשר, כשר, כתוב כשר. אני יכול לכתוב גם על חמור כשר. מה זה כשר? כתוב כשר, כתוב כשר. אז מה, אתה קונה? אתה אוכל? הלב אומר לך, יא, תראה איזה פצצה. תראה איזה בוא, ראית אותה? יו. מה עשה, המוח אומר לך, הלו, הלו, תנחת. הלב אומר לך, עזוב אותך, אתה עם השטיות שלך. אומר, הרמב״ם יש מורגשות ויש מושכלות. המושכלות זה המטכ"ל, אומר לך לא. הלב אומר לך, המורגשות אומר לך, הלב, המוח אומר לך, אל תעשה, אל תרביץ לו. והלב אומר לך, זוז עכשיו, עכשיו תשגע אותי. הופה, מלחמת עולם. מי מנצח? אומר הרמב״ם בדרך כלל, בנוהג שבעולם המורגשות שבאדם מנצחות את המושכלות. רק על ידי חוכמת התורה, רבותיי, מי שחכם ולומד תורה ועובד על עצמו, המורגשות שבו נכנעות למושכלות שבו. אתם מבינים על מה אני מדבר? מי יכול לשלוט? מי זה מלך? מן מלכי רבנן? מי זה המלכים אלה תלמידי חכמים? למה הם מלכים? כי תלמיד חכם, רבותיי, זה כל שחוכמתו, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. איך מעשיו מרובים מחוכמתו? כי מעשים זה עובר לידיים. הגאון מווילנה אומר על מה שאומרים חז"ל, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אומר, מה זה תלמודו בידו? מה, הוא מת, הוא שם את השס פה והוא הולך מת, קוברים אותו עם השס? מה זה תלמודו בידו? הגאון מווילנה, תלמודו הפך כבר גם לידו, הוא כבר, מה שהוא למד הוא גם מקיים עם הידיים שלו, אתה מבין? הוא לא למד, יש כאלה לומדים, זה נשאר פה. זה חמור נושא ספרים, הוא לא יודע מלא ש"ס, פוסקים, תכלס בידיים זה לא הגיע, הוא לא מסוגל לקיים את מה שהוא למד. אתם יודעים, זה עבודה לקיים את מה שלמדת. הרמב"ן כותב באיגרת שלו, וכשתקום מן הספר, תראה מה אתה יכול לקיים ממה שלמדת, שזה יבוא לך לידיים. מעשים! אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו, הידיים שלו מקיימות את מה שהוא למד. אבל אם לא, זה חמור נושא ספרים. אתם יודעים מה זה חמור נושא ספרים? שמו על החמור את כל הש"ס, את כל השולחן ערוך, את כל הזוהר, כל ספרי הקבלה, כל פוסקים אחרונים וראשונים. תבוא לחמור, תנשק לו את היד. תעשה לי ברכה. תסתובב, קח זוגיה. חמור נותן ברכות. חמור נותן זוגיות, חמור לא נותן ברכות. החמור נשאר חמור והספרים נשארו ספרים.
להפוך מחמור, רבותיי, אנחנו חמורים, מה זה חמור? מלשון חומר. אנחנו חומר, חמור, אני ורוכב על חמור, נאמר למשיח, הוא אני. כל העולם הזה בשבילו בדיחה, והוא רוכב על החומר, החומר בשבילו זה מבוטל לחלוטין, הוא שולט על החומר. מלך זה מוח, לב, כבד, זה שליטה מוחלטת. תסתכלו על יוסף, תסתכלו מה זה מלך אמיתי ששלט על עצמו. יוסף הוא השליט על הארץ, הוא שלט על הארציות שלו. מה זה להיות ראש עיר, ראש ממשלה, מלך? מה, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, זה בעיה? לא בעיה. בוא נראה אותך שולט על עצמך, אח שלי, לפני שאתה שולט על כולם. אתה בתור אבא מחנך את הילדים שלך, אל תעשה ככה, תעשה ככה. ומה איתך אבא? עזוב אותי. מה זה עזוב אותי? אנשים לא מבינים שהחינוך הראשון מתחיל מהמעשים שלך. הילד הוא קודם כל חינוך, הוא רואה איך אבא מתנהג. אני אמרתי לכם כבר הרבה פעמים, יש הורים, יש אבות באים לבית הכנסת, הילד שלו יושב לידו. פלל! אל דבר! אל תנשום! אל תזוז! אל תקום! אל תלך! הילד הזה מסכן, מגיל קטן שונא בית כנסת. ובצדק, הוא מסכן, אבא שלו יסני עליו את התורה ואת התפילה. הילד הזה יושב בפחד ואימה, ולא טוב לו, איך שהוא יגדל קצת, הוא יהיה קצת בגובה של אבא שלו, יכול לתת לו מבט, הוא יברח מהבית כנסת. זה אחד. שתיים, הכי מצחיק שאותו אבא שאומר לבן שלו, אל תדבר! פתאום תראה אותו מסתובב ואומר לחבר שלו, איפה היינו? איפה הייתם? הייתם בג'אנם, איפה היית? טמבל, עכשיו צעקת על הבן שלך. הוא מדבר, מדבר, איך שהוא חייב את הבן שלו? אבל אתה לא מדבר, אתה לא יודע שזה מתכנס בית השם! בית יעקב הולכו בך באור השם! שנייה, מה אתה אומר? ככה, ממש ככה, אני מסתכל על זה ואני משתגע. אתה אומר, עד כדי ככה אתה יכול להיות מטומטם, תגיד לי, אתה חושב שהוא לא רואה אותך? חינוך זה לא אילוף. חינוך זה תראה לבן שלך דוגמה אישית, הוא ילמד ממך, הוא יעשה כמוך. אבל מה אתה בלבל אותם? אתה חושב שהוא מסתכל עליך? לא, אני אבא, אני גדול, אתה קטן, אתה תעשה מה שאני אומר לך, זה לא עושה כלום, חוץ מהבן שלך מפחד ממך ויודע שאתה מטורף, זה לא עושה שום דבר. ילד צריך ללמוד שאבא ילמד אותו באמת ובתמים, הוא רואה את אבא בבית כנסת, אבא לא מדבר. לא משנה מה לא יהיה, אבא לא מדבר בתפילה, אבא לא מדבר בחזרת השץ, אבא לא מדבר בכלל, בית כנסת לא באים לדבר. אמרתי לכם פעם, ראיתי שלט בבית כנסת, כתבו מאוד יפה, אם באת לבית כנסת כדי לדבר, לאן תלך כדי להתפלל? אמיתי. אז העבודה צריכה להיות עבודת אמת. יוסף הצדיק שלט על עצמו, אחרי זה הוא שלט על כל העולם. רבותיי, מי שלא שולט על עצמו ונסה לשלוט על אחרים, נראה הכי מוזר בעולם, ואף אחד לא יקבל גם את מה שהוא אומר. מי שמנסה להעביר לאחרים מסר, מה שהוא לא עושה, אף אחד לא יקבל, כולם יצחקו ויבוזו לבליבם. ואם יעשו את זה לידו, זה רק בגלל שפוחדים מהאימה ממנו, מהאיום שלו. אבל תכלס, הם לא קיבלו ממך שום מסר. לשון רכה תשבר גרם, דברי חכמים בנחת נשמעים. תשמע נשמה, זה לא מתאים, זה לא יפה. בוא נעשה כמו שצריך. תראו מה זה עושה לך. כל האוויר יורד. חז"ל אומרים, מי שמדבר בקול, זה מוליד כעס. אתה רוצה לא לכעוס? תתרגל לדבר בלחש. אתה שומע, אני רוצה להגיד לך משהו. תנסה לכעוס ככה רגע. שומע, אני רוצה להגיד לך משהו, אני... זה לא הולך, לא נדלק, נכון? לא נדלק. שימו לב רק רגע. אתה שומע? ישר אתה נהיה יפני. מה קרה? בשנייה אתה מתהפך הכל. מה קרה? שצועקים זה משתגע. הלו. תלחה, תלחה. דבר בנחת. דברי חכמים בנחת נשמע. אתה מקשיב, אני רוצה להגיד לך משהו, זה לא מתאים, זה לא שייך, זה לא ראוי, זה לא יכול להיות. אין מצב, אי אפשר להמשיך ככה. כשמדברים ככה, אז כיף לשמוע אותך. ראיתי, אמרתי לכם, אני, יש סטיקרים, הם מדבקות. זה הבעיה של המדינה שלנו, הכל נשאר על המדבקה ועל הלוח, אבל אף אחד לא מכניס את זה ללוח ליבו. התורה אומרת, כותבי מלוח ליבך, פה תכתוב, לא שם כתוב, פה כתוב. פה! כשאתה צועק, שומעים אותך. כשאתה מדבר, מקשיבים לך. כשאתה מחייך, אוהבים אותך. ומי עושה את זה? יחידי סגולה בדור. יום אחד הייתי באיזה סופר, יש שם בעל הבית של הסופר, בואי נקוב לכם בשמות. נכנסתי לשם, אני אומר לו, מה שלומך צדיק? בסדר, ברוך השם, מה קורה?
בסדר, ברוך השם. מה, הכל בסדר? תגיד, למה אתה לא מחייך? בוד הרב, אתה לא יודע, חיוך זה חולשה. שמעתם מילים? אל תחייך לאף אחד, למה אנשים יקראו אותך, צריך להיות ככה. אמרתי לו, אח שלי רפואה שלמה, ובמיוחד רפואת הנפש, בסוף רפואת הגוף. דפוק. מי לימד אותם את השטויות האלה? זה לומדים מסרטים של גויים. הלו, תחייך. תחייך. בוקר טוב, מה שלומך? איך אתה? מה נשמע? כמה זה כיף לראות אדם מחייך? מה נשמע? מה קורה? יש כאלה גם הפה שלהם, אתה לא רואה את השפתיים הזאת. מה קורה? תגיד לי, מה זה? בלעת תפוח אדמה רותח? דבר, יא טמבל, דבר, תשחרר, מה? תשתחרר, דבר, מה? מה אתה מצפה שאחד כזה יהיה לו שלום בית? שלום בית, אולי יכול להיות. שלום בית, ילדים יאהבו אותו, ילד יקבל ממנו בעבודה, עובד מעביד. שאל אתכם שאלה, כל אחד מהיושבים פה, כל גבר שירים את האצבע ויגיד לי, אם המעביד שלך כל יום יגיד לך ככה, מה זה? לא עשית כלום, ככה עובדים? זה, יש לזה שתי תוצאות יכולות להיות לזה. או יום אחד העובד פוצץ את המעביד ועוזב את העבודה, או פשוט עוזב את העבודה, הוא יעדיף ללכת לעבודה בעל 1,500 שקל פחות, ותגידו לי אם אני טועה, ולעבוד אצל אחד נוח מאשר לעבוד אצל המטומטם הזה. אני טועה או לא טועה? אי אפשר ללכת הביתה עם הנרבים האלה שבן אדם אוכל לך את המוח כל היום. אתה לא בסדר, אתה לא... נו, מה? לך הביתה אתה והעבודה שלך ביחד. עזוב אותי, מה אתה מטומטם? אתה רוצה שאני אלך מפה לאשפוז? אתה יודע כמה יעלה לי תרופות לצאת ממה שאתה תכניס אותי? לך! לך הביתה, מי צריך אותך? לא רוצה את זה! רבותיי, אני רוצה להבין... אתם צריכים להבין, הצחוק הוא טוב ויפה ומאוד בריא לבריאות, אבל אתם צריכים להבין, כיף להיות עם בן אדם מחייך, לא נעים בכלל, ולשון המעטה להיות ליד אחד נודניק קרצייה, בלבל את המוח, כל יום יש לו הערות וכל יום יש לו מה להגיד, ותמיד הוא יודע איפה אתה לא בסדר, ותמיד מחפש איפה אתה, כמו זבוב, תמיד מחפש את הפצע, גם הוא כזה. זה לא תורה, אני מצטער מאוד. גם מי שלוקח את זה לתוך התורה הוא שקרן, זה לא תורה. תורה זה דרכיה דרכי נועם בכל נתיבותיה שלו. הכל מתחיל יפה ונגמר יפה. אין חיכוכים, אין חספוס. הכל אמור להיות חלק, ואם אתה רואה קטע שהוא מחוספס, דע לך, זה לא תורה. זה לא תורה. זה לא מה שציווה השם. אני נתתי לכם כי לקח טוב נתתי לכם. לא נתתי משהו אחר. רק טוב. רק לחייך. מה? אבל קשיים. נו, אז מה החוכמה לחייך שטוב? תחייך גם כשלא נראה לך בסדר. אין לי מצב רוח היום. איזה רוח? מה, אנחנו נושבים לפי רוחות? מה זה רוח? אין מצב רוח. עזוב אותי, קמתי הפוך. למה לא קמת ישר? אני לא מבין. שמעת קם הפוך. מה, הלכת על הידיים? תקום ישר, אח שלי. יש מושגים ברחוב מטומטמים שהם נטמעו בנו ואנחנו מאמינים בהם. מה אתה מאמין בשטויות? מה זה קמתי הפוך? ספר לי. לא, אתה לא רואה שיש לי פרצוף של קרית? מה אכפת לי איזה פרצוף יש לך? תגיד. אני ראיתי גם קריות מחייכות. אתה רואה את הקרית, מחייכת לך, אומר לך, בוא, אח שלי, יאללה. תן איזה חרוב. לא ראיתם בחורף? הקרית, מה זה מחייכת? תראו בחורף שיורד גשם בחוץ. קרית עושה לך, אתה מגיע? מה זה, חברה שלך, חבל על הזמן, דברים כאלה. שבת, יום שישי בלילה אחרי קידוש, אתה יכול בקלות לישון ב6:30, אח שלי, ומביא לחירה עד הבוקר, וכשאתה קם אתה אומר, אני עייף. אז צריכים לדעת, רבותיי, שבאמת, אין, כל הבלבולים מוח האלה של הרחוב שהכניסו לנו, כאילו, אתם לא מבינים מה זה, כשמכניסים לאדם מילים, זה נהיה לו מוטבע, כאילו זה אמיתי. קמתי הפוך, אין לי פתיל, פתיל שלי קצר, אני עצבני, אני... יש כל מיני מילים. בוא'נה, מי יחדיר לכם את השטויות האלה? אחים יקרים, אתה שולט במצב, אתה המלך. יוסף היה המלך, אחים שלו עשו מה שעשו והוא ידע לשלוט. אשת פוטיפר עשתה מה שעשתה, הוא לא ניסה להתנקם בה, הוא נהיה חתן שלו, התחתן עם הבת שלה. יוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ, הוא היה מלך אמיתי. יהודה גם היה מלך. המדרש אומר על הפסוקים, ויגש אליו יהודה, אומר המדרש, כי הנה המלכים נועדו. כי הנה המלכים נועדו, מי זה המלכים? זה שני מלכים, יוסף,
שור, מלך שבבהמות. יהודה גור אריה יהודה, מלך שבחיות. מלכים נועדו. עברו יחדיו, נתמלו עברה, כעס זה על זה. הם הראו כן תמה, ומי זה האחים הקדושים? נבהלו, נחפזו, כולם פחדו. רעדה חזתם שם. רבותיי, שתי המלאכים האלה, מלאכי שרת אומרים, אומר המדרש, בואו נרד למטה ונראה מלחמה בין אריה לשור. בנוהג שבעולם השור מפחד מן האריה, וכאן השור עומד. וואה, יוסף, קרני רם קרנם, ויהודה, הולך לטרוף את כל מצרים. מודה, המדרש אומר לי, יהודה, יש פה שתי שערות עומדות, הן עוברות את כל החליפות שלו, יוצאות החוצה, עומדות. מתחילות טפטף דם, זהו. אין כבר, זה הזקה נגמרה, עכשיו כבר מתחיל הפירוק. יהודה היה חזק מאוד, השבטים היו חזקים, יכולים לפרק את כל מצרים. ויוסף מותח את החבל עד לקו האחרון. אתם רוצים לראות? אני תמיד מספר את זה, אבל אתם אולי לא שמים לב לזה. יש אנשים, לצערנו, שקוראים מדרשים, חושבים שמדרשים זה ספרים של שחיברו אותם כל מיני סופרים, שיודעים לספור כסף, סופרים. רבותיי, זה תורה, זה שבטייה, זה קדושי עליון. יש אנשים שקוראים את המדרש איך שאחים של יוסף הגיעו למצרים, הם מדמיינים לעצמם איזה, הגיע איזה כמונה של עבריינים, מרמלה, מבת ים, מסלם ג'מל. אתה מבין, הם הגיעו ווואלה, חבל למי שמתעסק איתם. למה הם חנג'רים את אמא שלו? חנג'רים, לא רואים בעיניים, אתם מכירים את המילים? יש כאלה כאילו הם נוסעים על מכונית פורמולה. הוא בא לכאן. תגיד, איפה אתה חי, באיזה סרט, רגע, זה לא זה. שימו לב, המדרש אומר, יהודה התעצבן, כעס, עומדים לו שתי שערות, מה אתה מתאר על יהודה? יהודה כעסן! אנחנו מדברים על כעס, הנה השבטים כועסים. בוא תקשיב אח שלי, בוא תקשיב איך אצלהם זה עבד. יהודה כועס, נכון? זה כעס כמו שלנו? או לא כמו שלנו? אתם יודעים שאריה הוא אצילי? אריה הוא אצילי. אריה לא יתפוס בעל חיים כמו הצבוע, זה הליצן הזה, חזק מאוד. בעל חיים מטורף, מבנה גוף שהולך באלכסון, יכול לשכוב משקלים, לא נתפסים. יש לו לחיצה בפה, בלסת שלו, שלא נדע. אל תכירו אותו. אותו צבוע, רבותי, יכול לתפוס בעל חיים באמצע הליכה, באמצע הריצה, לתלוש לו רגל והוא אוכל לו את הרגל. הוא אוכל עבר מן החי, הוא לא מחמיר. הוא עושה את זה בלי בעיה. אריה, אם זה לא שחיטה של הרב מחפוד, הוא לא אוכל. אתם יודעים איך אריה טורף, תשימו לב טוב. הוא קופץ, תופס בצבא, נותן ביס, משקיב, עד שהוא לא שומע את הנשימה האחרונה של הבהמה, הוא לא אוכל אותה. יש לו אצילות, זה אריה, מלך שבחיות. יהודה, יש לו כעס, יש לו אחריות, כי עבדך ערב את הנער מאי מביא למור, אם לא אביאנו אליך וחטאתי להביא כל הימים. רבותי, יהודה שם את העולם הבא שלו, הרבון. אומר לאבא שלו, תשמע, תן לי את בנימין, אם אני לא מחזיר אותו, אין לי עולם הבא. אתם מבינים מה זה בן אדם נתן את העולם הבא שלו בערבון ובא לו איזה יוסוף אחד והוא רוצה לקחת לו את אח שלו. אומר לו יהודה, חביבי, אני הולך לשטוף את כל מצרים בדם. אומר לו יוסף, כן, אתם אלופים, אתם צבעתם גם את הכותונות של אח שלכם בדם, מה זה? אין לו, הוא עוד מדליק אותו, ואני הגיע לו עד פה. עכשיו יוסף מתח את החבל יותר מדי, חזל אומרים שהוא סיכן. יהודה בא, זהו, הוא מחליט שהוא הורג קודם כל את יוסף ואת פרעו, והוא הולך לחסן לכל מצרים. אומר המדרש, עכשיו תקשיבו לי טוב. יהודה עצבני או לא עצבני? עצבני! אתה יודע איזה עצבני? עצבני, עד פה. שערות עומדות, טפטף דם, איפה ראית כאלה עצמים? אומר המדרש, הוא בא להוציא. הוא בא להוציא את החרב מהנדן שלה. כן, הוא בא לשלוף את החרב מהנדן. החרב נתקעה לו. לא יוצא. תשמעו מה אומר לאחים שלו. אני שואל אתכם שאלה, לפני מה שאומר המדרש, מה אומר לאחים שלו. מה עושה בן אדם עצבני שלא יוצא לו החרב? נו, אמא של אחי, 700 קללות, לא יוצא? איפה יש פה בקבוק? עושה חנג'ר, לא? אתם יודעים מה אומר המדרש? הוא עשה פעם, פעמיים, עצר. אתם יודעים מה הוא עשה?
אומר לאחים שלו, חבר'ה, האיש הזה שם, אני מצביע על יוסף, הוא ירא שמיים. החרב לא יוצאת לי, הוא ירא שמיים, השם שומר עליו. אתם שמעתם אחד עצבני? שמע, לא הולך לי, הוא ירא שמיים. זה נשמע ליצנות, לא? מי שעצבני, איזה ירא שמיים, הוא לא רואה לו שמיים, לא ארץ, הוא לא יודע איפה הוא גר. בן אדם עצבני רואה שחור. אתם קלטתם שיהודה זה לא הסחורה שאתם מדברים עליה? זה לא סלד מגימל, זה לא בת ים, זה לא רמלה, זה לא לוד, זה לא, איך קוראים להם, אני יודע, נתניאתים, מה קרה לך, אלה מדרובים, זה פרדסקת. ארסלי, זה לא הסחורות האלה, לא, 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 לא. זה בני תורה עבדי השם, שהם באים להרוג בשם השם. והם מבינים שזה הדין וכך צריך לעשות, ומוכנים כמו המכבים למסור נפש. אבל כשהוא רואה שזה לא יוצא, תראו מה זה מלך. אתם מבינים מה זה מלך? הוא שולט על עצמו גם בשעת הכעס שנראה לך, הוא מבין לעצור ולהגיד, לא, חבר'ה, זה לא הולך, יש פה אלוקים. הקדוש ברוך הוא מגן על האיש הזה. וכך נעצרת המלחמה המטורפת הזאת. ואני שואל אתכם רבותיי שאלה, איך מגיעים לעבודה כזאת? יהודה אתה יודוך אחיך, יהודה מלך בנפשו רוחו ונשמתו, יהודה מסוגל לשלוט על רמח איבריו ושסה גידיו, בזמן שהכלה שלו תמר הוציאוה ותשרף, כמו שדיברנו על זה, הוא פסק את דינה למוות, ובסוף הוא הולך ומודה, זה אני הייתי. איך? ואיפה הכוח להודות? הרי אמרה שהיא לא תגלה. הקרנה, מה זה הקרנה? אומרים חז"ל, בבקשה ממך, תודה שלא ימותו כאן שלושה נפשות, אני ושתי, הייתה בהיריון עם תאומים בבטן, פרץ וזרח שמהם יצא המשיח. תעשה טובה, תודה כדי שלא אמות אני ושתי בנים שבמעי. הקרנה, אין נאי ללשון בקשה, אם יודע מוטב, ואם לא ושרף אני ושתי בנים שבמעי. יהודה יכל לא להודות, ולהגיד תשרף על קדושת שמי, שתשרף, מה אכפת לי ממנה? ויש לו גם תירוצים. מה, אם אני אגלה יחילול השם? אתם יודעים, יש חשבונות של יצר הרע, נגיעות אישיות. לא באמת שאתה חושב שזה נכון, פשוט אתה לא רוצה להודות. אז אתה מורח את זה בטוטים, מה אתה אומר? לא, תראה, אם אני יודע יחילול השם, יגידו, הרב אמר שזה תשרף, בסוף זה הרב עצמו היה איתה, לא נעים, עזוב. יהיה לה זכות, יהיה לה זכות, תאמין לי, אם היא תשרף ותזכה, מה זה גן עדן? אבל הוא היה מספיק גבר כדי לעמוד ולהודות, ואמר צדקה. אתם יודעים מה המדרש אומר? כשהוא אמר צדקה, יצא בת קול ואמרה, ממני יצאו כיבושין. זה לא הוא, אני הובלתי אותו לשם, אומר הקדוש ברוך הוא. זה יהודה. אתם יודעים מה זה גיבור הכובש את יצרו? רבותיי, להתגבר על מישהו אחר זה לא חוכמה. לתת בוקס זה לא גבורה. אתה פשוט יותר חזק ממנו. בוא נראה אותך על מישהו יותר חזק ממך. אני לא מתעסק איתו. ואיתו, איתו חופשי, למה? כי אתה פחדן, אתה חכם רק על חלשים. אז אתה לא גיבור, פחדן. אם אני שם אותך עכשיו מול אחד שבטוח פרק אותך, אתה הולך איתו פייר פייט. לא, לא, תודה, תשאיר את השיניים שלי במקום, תשאיר לי את כל האיברים במקום, אני צריך הכל, גם את הידיים אני צריך, גם את ה... תשאיר לי את הכל, תעשה לי טובה. אין לי שום עניין להתעסק איתו. אז אתה לא גיבור, אתה חדיכת חלשלוש ופחדן, אתה מתעסק רק עם חלשים. ראיתם את הבני דודים שלנו שיודעים לראות עלינו? זה היצורים הכי פחדנים עלי אדמות. הכי פחדנים שיש. הראת לחולשה, הוא נשאר לך את הראש. חולשה, הוא נשאר לך את המוח. איך שאתה תופס אותו ומראה לו עוצמה? לש, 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 ישר הם בוכים. ואיזה רחמים הם יודעים לעורר השקרנים האלה, אתה לא מאמין. ואנשים מאמינים לשטויות שלהם. כמה אנחנו צריכים להתפלל, אחים יקרים, כמה עם כעס שלנו אנחנו מבטלים דברים טובים לצערנו. כמה שאנחנו פוגעים באחר. תמר הסכימה למות כדי לא לבייש את יהודה, כמה אנחנו מביישים חופשי. בזים, מביישים, יורדים על אנשים, על החולשות שלהם. למה אתה צוחק עליו על החולשה שלו, תגיד לי, ואם היית כמור? מה העניין? מה הקטע המכוער הזה? שאנשים מוצאים מישהו חלש, אתם יודעים כמה ילדים בבית הספר, בדרך כלל ילדים כמה הם אכזרים? ילדים אכזרים. הם תופסים חולשה בילד, הם הופכים אותו לקורבן והוא פשוט מסכן. ולמה הילד עושה את זה? כי נולדנו עיר פרא.
כשהוא גדל, אם הוא לא יחנך את עצמו, הוא יישאר כזה. אם ההורים שלו לא יחנכו אותו, אם לא ידריכו אותו בדרכי תורה, אתם יודעים כמה ילדים עד היום, ובחורים ובחורות, ונערים ונערות, התאבדו כתוצאה מפייסבוק, שביזו אותם בפייסבוק, אנשים סיפרו לי, מצאו בחורה, תלתה את עצמה באמבטיה, כי הסתלבטו עליה בפייסבוק, ומצאו פה ומצאו שם, והוא קפץ, והוא זה. מה, בושה זה בדיחה? לבייש אדם זה להרוג אדם. חז"ל המשילו אותו לרוצח. חז"ל אומרים, כל המלווין בני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא, יש לו דין של רוצח. למה? שפכת לו את הדם. רק זה שאתה לא רואה את זה, כי יש לו אור, האור עצר את זה. אבל תכלס, אם לא היה אור, הכל נשפך החוצה. בשביל זה תראו, הגמרא אומרת, אזיל סו מכה ועתה חיוורה. תראה, הצבע של אדם מה הוא? אדום. תראה, שאדם מתבייש, מה הוא נהיה? לבן כמו סיד. מה קרה? הדם שלו נשפך. שפכת את דמו. מי יתיר לך לעשות את זה? מי יתיר? אבל אנחנו לא חושבים. הייתי עצבני! אם היית עצבני, אז מה מחר תבוא, תגיד לי, שרפתי את הבניין כי הייתי עצבני, הרגתי ילדים כי הייתי עצבני. איפה הגבול, כאילו, איפה זה נעצר? לא, אל תגזים! מה זאת אומרת? מה אל תגזים? מי אמר שאתה לא תרצח? לא, אני שולט על עצמי. או, אתה גילית לי עכשיו שאתה כן יכול לשלוט על עצמך. למה אתה לא דקרת? לא, יש גבול! גם אתה מודה שגם כשאתה כועס אתה יכול לשלוט. יש גבול, איך יש לך גבול? האם אתה אומר שאתה לא רואה בעיניים, אז גם תהרוג ותרצח ותהרוג את כל השכנים, תביא בלון גז, שים בכניסה, תרים את אשתך עם כל הבניין. מה אתה אומר? אולי אני תורם פה עצות למטורפים, מה אתם אומרים? בואו נתחיל להתגנב על אנשים. תמלא את האוטו שלך בבנזין, תדליק את כל הבניין, תשתגע כמו המטורפים האלה. לא, אל תגזים, לא עד כדי כך, לא עד כדי כך. מה לא עד כדי כך? איך אתה כן עוצר? זאת אומרת שיש לך קו שאתה כן מסוגל לעצור בו? אתה כן שולט. רק עד כאן הבנת שחייב לשלוט. פה הרשית לעצמך. מי הרשה לך להרשות לעצמך בקטע הזה להיות כזה? שאלתי. והשאלה מסננת, מנסכת בחלל האוויר, אבל אין אף אחד שיענה עליה. למה אתה משתולל? למה אתה משתגע? למה אתה מתפרץ? למה אתה צועק? למה אתה מאיים? למה אתה מוציא מילים? אלימות מילולית היא קשה מאוד. שאנשים חושבים שאלימות זה רק בידיים? אלימות מילולית היא קשה מאוד. היא קשה מנסור. לפעמים אדם אמר לך, לחבר שלו, לאשתו, למישהו מילה, אי אפשר למחוק אותה. אתם יודעים, סתירה זה עובר, מילה לא עוברת. מה אני אעשה? הייתי עצבני. עוד פעם הייתי עצבני. שמת לב שזה בשבילך מילת מפלט? זה למדנו את זה מהגויים. הייתי עצבני, רבותיי, בתורה אין תשובה כזאת. שאל אותך, כשמחו, למה עשית את זה בשמיים? תבוא לדין. הייתי עצבני. הייתי עצבני. יש לי פה מגוון של כל מיני מכשירים שמבטלים עצבים לגמרי. אתה יודע מה זה מבטלים? אתה תהיה ענב ושפל ברך. אתם יודעים, בן אדם עקר מלאך חבלה אחד, מה זה הוא יהיה ענב ושפל, רגוע? אתה לא יודע. אתה תהיה זומבי. אתה יודע מה זה? רק מה? אתה לא חושב. איזה מין תירוץ זה? הייתי עצבני. זה לא תירוץ. בבית הדין זה יהיה קביל? למה רצחת את פלוני? הייתי עצבני. טוב, שחררו אותו, הוא היה עצבני, מסכן. שחררו אותו, הוא עצבן אותו. הוא עצבן אותו, כן, הוא עצבן אותי. שחררו אותו, מה לעשות? זה תשובה? רבותיי, אתם רוצים לשמוע כוח גבורה? דוד המלך? אנשים שונאים אותו שנאת מוות, רודפים אותו, והוא מסוגל לרצות בטובתם ולהתפלל לרפואתם ולהצלחתם. נתפס לכם בשכל? דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, ואני בחלותם לבושי שק עיניתי בצום נפשי. אומר רש"י, מי זה? דוד המלך בחלותם, חלותם שהם היו חולים. מי? דואג האדומי והחיתופל, שתי השונאים הגדולים של דוד שחיכו רק להרוג אותו. הם היו תלמידי חכמים, אבל מסכנים, נפלו. רדפו את דוד. מה אומר דוד? ריבונו שלום, אתה יודע מה אני עשיתי כשהם היו חולים? לבשתי שק. אתם יודעים מה זה לבוש שק? שמישהו פעם, אני זוכר שהייתי ילד, לא היה תחפושות. היום מוכרים תחפושות. כשאנחנו היינו ילדים, כל פורים הייתי עם קובוי. לוקחים את הג'ינס שלי, תופרים לי פרנזים בצדדים, לוקחים את החוצה פלנל פרנזים בצדדים, קונה איזה כובע, מביא אקדח, יאללה, אני קובוי. שנה אחת עשו אותי אינדיאני,
זה היה להחמיר. אבל איזה להחמיר? החמירו על חשבוני. לקחו שק של תפוח אדמה, עשו לו חור למעלה, תפרו עליו נוצות ופרנזים, ומכנסיים משק, לבשתי את זה. רבנו הארי אומר, תיקון שק, זה אחד התיקונים הכי גדולים בכפרת עוונות. אתם יודעים איזה גירודים זה? זה למות. מי שרוצה לתקן את העוונות שלו, רבנו הארי, עליי. לא צריך להסתבך. קנו שק, תעשו חור למעלה, תורידו את הגופייה, שימו את זה על הגוף, תגידו לי כמה זמן החזקתם מעמד, שבוע הבא תבואו, תנו לי תוצאות. אתם יודעים על מה נאמר על זה? ולמוות תוצאות. אתה יודע? אתה לא תאמין מה זה. דוד המלך לבש ימים שלמים, שק, גרד, לחפר, להתפלל, שדואג ואחיתופל, השונאים שלו, החולים יהיו בריאים. אני מקווה שמישהו מאיתנו, הלוואי, יעשה את זה על אבא שלו, אם יהיה חולה, או על אח שלו, ואני לא מאמין שאף אחד יעשה את מה שדוד עשה בשבילה. יואב בן צרויה. שמעתם עליו? שר צבא של דוד המלך. אבנר בן נר, שר צבא של שאול המלך. כולם מכירים את הסיפור. יואב בן צרויה ואבנר בן נר נפגשו ליד הברכה. יקום הנערים לצחק, התחילו לריב אחד עם השני, הורגים אחד את השני, השם יצילנו. המשחק הזה נגמר לא טוב. אבנר מתחיל לרוץ, רודף אחריו הסאל, שהיה קל כאחד הצבעים שעל פני השדה. הסאל טס. הסאל זה האח השלישי. יואב, אבישי, הסאל, בני צרויה, צרויה אחות של דוד המלך. בסדר? זאת אומרת, הסאל ואבישי ויואב הם אחיינים של דוד. הסאל קל כאחד הצבעים על פני השדה, רודף אחרי יואב, אחרי אבנר בן נר, להרוג אותו. רבותיי, זה כמו שאני אגיד לכם שנמלה רודפת אחרי פיל להרוג אותה. אתם יודעים מי זה אבנר בן נר? חז"ל אומרים, אין כוח כזה כמו של אבנר בן נר. המדרש אומר, אבנר בן נר היה לו כוח, היה אומר אבנר. אילו היה לו לכדור הארץ יתד שערים אותו, הייתי מחזיק אותו בידי. אין מושג. אבנר בן נר, המדרש אומר שלהרים את הרגל שלו, יותר קל להרים עמוד של שי ששוקל טונות, מלהרים את הרגל של אבנר אם הוא יושן, אי אפשר להרים את הרגל שלו. מנופי אבי אולי. הבנתם על מה אני מדבר אתכם? דוד המלך נכנס למערה. איך שהוא נכנס לקחת את צפחת המים של שאול, אבנר היה צריך לשמור עליו, שאול נרדם. הוא נכנס לקח את צפחת המים של שאול להראות לו, הייתי שם, החלתי להרוג אותך, והנה אני, אין לי שום דבר איתך. איך שהוא נכנס לקח את צפחת המים, אבנר יושן, באמצע השינה הוריד את הרגל על דוד. אי אפשר לצאת. אין לצאת, אתה צריך לחכות עד שהוא יקום. וכשהוא יקום, אתה לא תקום יותר. מה עושים? ריבונו של עולם, לא זר. דוד המלך חזק. דוד המלך נלחם באריה ודוב. אין להזיז את הרגל של אבנר. רבותיי, נקודה. הרגל הזאת נסגרה, הוא יושן, הוא לא מתנגד אפילו. אי אפשר להזיז. ריבונו של עולם, תעזור לי. שלח הקדוש ברוך הוא צירעה, הקצה לאבנר את הרגל, אבנר, איי, מרים את הרגל ודוד בורח. זה אבנר. רודף אחריו הסאל, אומר לו, אבנר מסתובב אליו באמצע הריצה, אומר לו, חמודי, אני איך צחק עם ילדים בגיל שלך, חבל, אני לא רוצה לשפוך אותך. סע. הוא לא שומע. הוא רודף אחריו בחרב להרוג אותו. אבנר רוצה להתגונן, הבא לרוחקך השכים להורגו, הסתובב והכניס לו ישר לחומש. טלק, הרג את הסאל. אבישי בן צרויה ויואב בן צרויה כועסים מאוד, רודפים אחרי אבנר. הוא יכול להרוג גם אותם, הוא לא רוצה שפיכות דמים, די, הוא הולך הביתה. אני הצלתי את עצמי. אמר להם, היה לו דין של רודף. רודף, מדאורייתא מותר לי להרוג אותו. אמרו לו, היה לך להציל את עצמך באחד מאיבריו. יש לנו כלל, שאם יש רודף, אז אתה לא יורה לו ישר בראש. תירה לו ברגל, מה אתה יורה לו בראש? מה אתה הורג אותו? תירה לו ברגל. אני לא מדבר על מחבלים, אל תתבלבלו. אני מדבר על בני אדם, לא על חיות. תירה לו ברגל. תירה לו ברגל, מה אתה אומר לו בראש? מה אתה אומר לו בלב? אמר להם, לא, לא, לא יכולתי. אמרו לו, לא יכולת, ולחומש ידעת בול לכוון. אם היית רוצה, היית יכול. אבנר בן נר עוזב את זה. רבותיי, לימים. יואב בן צרויה מחפש להתנקם באבנר. הוא לא שוקט. הוא רוצה לנקום את דמו של אחיו כביכול. אבנר בן נר מגיע, יואב רואה אותו. כתוב שם, ויקהו שם על השער. שואלים חז"ל, מה זה שער? על עסקי שער. מה זה עסקי שער? פה כתוב שער, שם כתוב, ועלתה יבימתו השערה. זאת אומרת, יבמות, דיני יבמות, מי שלא יודע מה זה יבמה, איש, שתי אחים, שאחד מהם נשוי, אחד לא נשוי, או לא משנה, אפילו גם נשוי, אחד מהם נשא אישה, ואשתו מתה, והוא מת, ואין לו בנים,
יש לו מצווה מדורייתא לייבם את אשת אחיו כדי להקים זרע לאחיו המת. ואם הוא לא רוצה? הוא לא רוצה לייבם אותה. מעין יבמי לא אבה יבמי. ועלתה זקנו השערה, ועלתה יבימתו השערה, לפני הזקנים, ואמרה, ענתה ואמרה, מה היא אומרת? מעין יבמי לא אבה יבמי, חלצה נעלו מעל רגלו וירקה בפניו, ואמרה, ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו, ונקרא שמו בישראל בית חלוץ הנעל. כך לשון התורה. וואו! היא צריכה לחלוץ לו את הנעל מעל הרגל, יש בזה הרבה דינים והלכות, חולץ לו את הנעל, יורקת על הרצפה רוק עבה ואומרת, ככה יעשה לאיש. זה חליצה. ברגע שחלצה לו את הנעל, היא מותרת לכל אדם. עד אותו רגע היא אסורה, היא מותרת רק לאותו יבם, לאח של בעלה. טוב. אומר לו, עכשיו יואב בן צוריה עומד מול אבנר, הוא יודע שאין לו שום סיכוי לעמוד מולו במלחמה, הוא יהרוג אותו במקום. אבנר מחסל אותו ועוד מאה כמו. אבנר חזק מאוד. הוא רוצה לבוא בעורמה, מה הוא עושה לו? תגיד לי, אחי אבנר, מצוות ייבום. הוא אומר לו, כן. יש גם חליצה. הוא אומר לו, ודאי. הוא אומר, תגיד לי, איך חולצת יבמה גידמת? יבמה אין לה ידיים. איך היא תחלוץ? הוא אומר לו, עם השיניים. הוא אומר, אתה יכול להראות לי? יואב יושב, הרגל שלו פה, אבנר שם את הידיים מאחורה, מוריד את הראש עם השיניים, פותח את השרוכים ולחלוץ את הנעל. איך שהוא מתכופף, זה מוציא חרב, פלאק, הורג את אבנר. מה אתם אומרים, בן אדם כזה שיש לו חרב בתוך הבטן, והוא קלע לו בול במקום, גם בחומש, זה מת במקום. יש לאחד כזה כוח לזוז? אתם יודעים מה אומר המדרש? יואב בן צוריה, אבנר תופס אותו, מרים אותו ביד אחת באוויר, מנער אותו. איזה עצבים יש לאחד כזה שמישהו עכשיו ככה עבד עליו, שיקר אותו, אומר לו, תגיד לי הלכה והרג אותו. תגידו לי, איזה רמה של עצבים אתם מכירים? יש לזה גבול? וזהו, הוא גדע את פסיל חייו, זה עוד שנייה מת. מהניעור שלו אומר המדרש, נפלו ליואב שיניים. ככה? הוא בא לזרוק אותו, לפרק אותו, להרוג אותו, לקמת אותו עם הידיים. צועקים לו חכמי ישראל, כבר היום נשפך דם, אל תכבה את נר ישראל. בבקשה, יואב, נמך אבנר. הוא תופס אותו וזורק אותו מעוצמת הזריקה, נשברו לו שיניים. תראו לעצמכם, בן אדם מת, זורק אחד ככה, פרק אותו. זה גבורתו של אבנר בנר. דוד המלך שמספיד את אבנר, אתם יודעים מה הוא אומר לו? הקמות נבל ימות אבנר, ידיך לא לנחושתיים הוגשו. זה ההספט של דוד. מישהו קשר לך את הידיים? יכלת לרסק את יואב, אבל אתה היית גיבור אמיתי. אתה ידלת לשלוט על עצמך גם ברגעים האחרונים של החיים שלך. אתם מבינים מי נקרא גבר? או מי שמוריד אגרוף. שולט 100% על הגוף, על הבהמה הזה. זה בהמה. אתם רואים, הידיים זה בהמה, הרגליים שלנו זה בהמה. הלב זה בהמה, הכל זה בהמה. יש פה הוראות מטכ"ל, יש נשמה ששוכנת במוח. בואו נראה מי ישלוט. לא זה שיוריד את האגרוף. לא זה שיזרוק את המילה, אלא זה שילמד לשתוק. הנעלבים ואינם עולבים. שומעים חרפתם ואינם משיבים. שמחים, עושים באהבה ושמחים ביסורים עליהם, הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. ואוהביו, האוהבים של הקדוש ברוך הוא כמו הצאת השמש בגבורתו. שואל המהר"ם חגיז, אמרתי לך את זה כמה פעמים, וכל פעם שאני אומר את זה מתלהב מחדש. יש לו ספר משנת חכמים, גאון גדול היה. שואל המהר"ם חגיז, אני לא מבין. ואוהביו כצאת השמש בגבורתו, בואי נה, השמש גיבורה. איזה גבורה יש לשמש, היא נבראה ככה, היא עולה, היא שוקעת, זה העבודה שלה, מה הגבורה להיות שמש? מה הגבורה של השמש? שאלה חזקה מאוד. אתם יודעים מה הוא עונה? אוי, אומר המהר"ם חגיז, נפלא רבותיי, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז השמש והירח, שניהם היו מאורות גדולים. כתוב שתי המאורות הגדולים, אחר כך כתוב מאור הגדול, מאור הקטן. איך נהיה פתאום גדול קטן? מלמד שעלתה הלבנה לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה לו, ריבונו של עולם, שני מלאכים בכתר אחד, גם אני, גם היא. מה היא התכוונה להגיד? שמע, אני צריכה להיות ואת השמש תקטין, שאני מלך אחד, אי אפשר שתיים. מה אמר לה הקדוש ברוך הוא? לכי ומעתי את עצמך. את רוצה להוריד את החברה שלך, את השמש? את תקטני. ורבותיי, ירח נהיה פיתה. נהיה קטן, אין לו אור. ירח יש לו חושך.
מה השמש הייתה צריכה להגיד? מגיע לה, מגיע ללבנה הזאת, אבא שלה. ככה היא רוצה לעשות לי? מה השמש הייתה צריכה לעשות? לא רוצה לראות את הפרצוף של הלבנה הזאת בחיים שלי. היא הייתה צריכה להגיד, אני אשאיר אותה בחושך כל החיים. רבותיי, לירח יש עכשיו אור, ממי? מהשמש. השמש הייתה צריכה לעמוד, להגיד, תמותי בחושך. היא נותנת לאור, השמש ללבנה, אומרת לה, גם אפילו שפגעת בי, אני איתך. אחותי, אל תדאגי, הכל בסדר. איפה שתלכי, אני אתן לך אור. אל תפחדי, אני איתך. זה נקרא גיבור. גיבור זה אחד שמסוגל לתת טוב, גם ממישהו שעשה לו רע. גיבור זה אחד שמוכן למחוק את מה שהיה. גיבור זה אחד לא נקמן, לא נותר איבה. יש כאלה, יש להם, אני לא יודע, נראה לי שהם גלגול של גמל. גמל, היום תעשה לו משהו עוד 50 שנה, הוא יברא אותך, הוא יפרק אותך. אל תשחק איתו. יש בעלי חיים, יש להם זיכרון מפחיד, פילים. תעסק איתו, יש ספר הברית, הוא מספר. פילים? פילים מבינים בשפה של בני האדם יותר מכל בעלי החיים. פלא פלאות, יש להם חוכמה מיוחדת. הוא אומר למה? כי כשהקדוש ברוך הוא, מה מברכים על פיל? ברוך משנה הבריות. מה מברכים על קוף? ברוך משנה הבריות. למה? כי שינו אותם. בבריאת העולם לא היו לא פילים ולא קופים. מי זה היה? כלום, לא היה דבר כזה פיל ולא קוף. מאיפה הם נהיו? במגדל בבל, הקדוש ברוך הוא הפך אותם לפילים וקופים. בשביל זה תראה, עיניים של פיל, תסתכלו טוב, יש לו עיניים כמו של בן אדם, יש לו עיניים מדברות, גם קוף, מבין. אלה בעלי חיים שהשתנו מבריאתם, היו בני אדם, הפכו לקופים. כן, אצל המטורפים, הם מאמינים בכל השטויות של העולם, הם אומרים שהאדם בא מהקוף. אצלנו זה קצת הפוך, הקוף בא מהאדם. אני חושב שהילדים צדקו, אתם יודעים, נבואה ניתנה לקטנים ולשוטים. הילדים יורים, קוף אחרי בן אדם, דם דם. קוף אחרי בן אדם, אתה צודק. לא לפני בן אדם, אחרי בן אדם. היה בן אדם ויעקוף, בדיוק ככה. ילדים צודקים ב-100%. בני האדם הפכו להיות קופים. רבותיי, בואו נשאר בני אדם ולא נהפך לקופים. בואו ננסה להגיע למציאות של שליטה. אתה יכול. אם תלמד תורה, אם תבוא לשיעורי תורה ומוסר, אתה לא תריב. אתה לא תשתולל, המוח ישלוט ולא העצבים ולא הרגש. רבותיי, אנחנו משתמשים, מדברים מהבטן. בוא תדבר מהפה, תדבר מהשכל, מפה לפה. תעצור. יש לך איזה משהו, תעצור, תשלוט. אל תגיד מיד מה שיש לך על הלשון, תעצור שתי שניות. ספור עד חמש. ספור עד חמש. יודעים, יש מוח הקטן והמוח הגדול. בשביל זה קוראים לזה בחרה אף, חרון האף, כשאדם נושם המוח הקטן, אחרי זה המוח הגדול, המוח הקטן כועס מהר מאוד. מה? אם כל אחד מאיתנו ינסה את הניסיון הזה, וזה כתוב בחזל, חזל מפורש. לא יענה מיד ואז יהיה שולט. רבותיי, המדע היום הוכיח את זה מעל אלף כאלף עדים, אנחנו לא צריכים אותם כי זה חזל מפורש. שאם אדם יספור עד חמש, המוח הקטן יפסיק את התפקוד וזה אומר למוח הגדול ושם הרבה יותר קשה לחוס. שמעת משהו? 1, 2, 3, 4, 5, לא תאמין לתוצאות. אתה מגיב אחרת לגמרי. רבותיי, אנשים מחריבים לעצמם את הבית. מחריבים לעצמם את הבית. מחריבים לעצמם את הזהות שלהם. אנשים שונאים אותם בגלל שהם עצבניים, בגלל שהם רעים. לא רוצים אותם בעבודה. רבותיי, לא רוצים אנשים כאלה. דעו לכם, אף אחד לא אוהב אותם. אפילו הם שונאים את עצמם. אני אגיד לכם סוד, גם הוא שונא את עצמו. אחרי שהוא כועס, הוא שונא את עצמו. תגידו אם אני טועה. שיהיה גבר אחד שירים את האצבע, יגיד לי, הרב, הרב זה שקר. אני רוצה לראות אותו. אין אחד כזה. כל אחד אחרי שכעס, אחרי זה אומר, שם טומטם, אני שינה, עכשיו זה כבר מאוחר, חמוד שלי. תעצור לפני זה, לפני גלה ערים, נטוש. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, רבותיי, ללמוד להיות באמת חכמים. ללמוד להיות שולטים במצב, לשלוט בעצמנו. ללמוד מחכמי ישראל, מגדולי ישראל, מהשבטים הקדושים, יעקב, אברהם, יצחק ויעקב, מכל גדולי האומה שלנו האמיתיים, הענקים הללו. ואז ודאי נוכל לחיות חיים יותר רגועים. לא התקפות לב, לא חסימות עורקים, לא מחלות כאלה ואחרות. רוב המחלות באים מהצרות האלה. כעס נורא והיום. קדוש ברוך הוא יעזרנו הדבר כבוד שמו, שנזכה בקרוב. לגאולה אמיתית ושלמה, אמן ואמן, חזקו ואמצו. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שי עגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה.
בימי שלישי ביהוד, ברחוב סביה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-536-7-315.